ערב טוב לכולם, אנחנו מחדשים כאן את השיעורים של ימי שני בערב אחרי הנסיעה שלי לאירופה ולישראל. אנחנו נדבר היום בפרשת בשלח וקצת, אם יישאר לנו זמן, גם קצת על פרשת יתרו, שכמובן הן קשורות זו בזו. כבר בתחילת הפרשה, פרשת בשלח, יש כאן פסוק, הפסוק הראשון של הפרשה, יש עליו שלוש קושיות חזקות מאוד מאוד מאוד. כשלומדים תורה אסור ללמוד חפיף, תזכרו את מה שאני אומר לכם עכשיו. כשלומדים תורה, אם זה גמרא, אם זה חומש, אם זה נביא, כל מה שאתה לומד, אפילו ספר מוסר כגון מסילת ישרים, יש בו עומק שאתה לא מדמיין אפילו, זה עמוק מאוד. מי שלומד תורה כמו שלומדים סיפור בעיתון, הוא חוטא למטרה, הוא לא משיג את מה שהשם באמת רוצה ממנו. לכן כל דבר שלומדים חייבים להעמיק. יש כאלה שאומרים שמבחינתם אין בכלל כזה דבר לימוד בפקיעות. פקיעות הכוונה מה שנקרא רצים, עוברים על החומר. יש רק לימוד אחד שהוא אמת, שזה נקרא לימוד עיון, בעיון, לעיין על כל פרט ופרט. מי שמעיין ומעמיק עמוק עמוק בכל החומר, אז הוא רואה דברים שאחרים לא רואים. ממילא כשהוא כבר בא ודורש ומלמד, השיעורים שלו הרבה יותר מעניינים מאחד שלומד חפיף על פני השטח. גם ההבנה היא יותר אמיתית, כי ככל שאדם משתדל יותר להעמיק ולהבין, הקדוש ברוך הוא מסייע לו, זה נקרא סייעתא דשמיא בלימוד. בואו אני אתן לכם דוגמה למה אני מדבר. הנה לנו פרשה לכאורה, פסוק פשוט, ויש בו עומק, ותכף תראו איך כל מה שחשבתם על הפסוק הזה מתהפך לכם ברגע. והיה בשלח פרעה את העם, פרעה איכשהו נכנע, מכת בכורות הייתה, פרעה נכנע, רץ לחפש בחצות הלילה את משה ואהרון, הילדים בשכונה התלו בו, איפה משה שם, איפה הוא שם, הוא רץ אחוז אימה, מהר מהר תצאו לפני שכולם ימותו פה. ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא, כי אמר אלוקים פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. ויסב אלוקים את העם דרך המדבר. יש בפסוק הזה שלוש קושיות חזקות מאוד, שאם לא מבינים אותם אי אפשר להמשיך הלאה. איך אפשר להמשיך את שאר הפרשה לפני שמבינים מה כתוב כאן? בואו רגע נסביר את זה קודם כל בעברית פשוטה. והיה בשלח פרעה את העם, פרעה שולח את העם, ולא נחם אלוקים. מה זה ולא נחם? הכוונה הנחה אותם. אלוקים לא הנחה את העם דרך ארץ פלישתים. הרי כולם יודעים, מי שקצת יודע גיאוגרפיה, יודע שהדרך ממצרים לישראל עובר דרך עזה. שם ישבו הפלישתים, כידוע עם הסיפור של שמשון, בעזה, בגת, אשקלון, המקומות האלה שם, שם היו יושבים הפלישתים. הפלסטינאים למשל, הם קוראים לעצמם על השם של האימפריה הפלישתית. אין שום קשר ביניהם, הם לא בנים שלהם, לא צאצאים שלהם. פלישתים זה לא ישמעאל, זה לא ערבים. פלסטינאים הם סעודים ומצרים וירדנים וכל מיני כאלה מעמים שבאו ערבים, ישמעאלים, לשבת בארץ ישראל. פתאום הם קפצו על המציאה ועושים את עצמם כאילו שהם איזה עם. אבל לא היה באמת מעולם כזה דבר עם פלסטיני, לא היה להם צבא, לא היה להם דגל, לא הייתה להם אומה, אין להם שום ספרי היסטוריה, שום דבר. זה השקר הכי גדול שיש שם בעולם. כל הדבר הזה, הפלסטינאים, זה שקר ענק. ולמה השם עושה לנו את זה? אנחנו מתנהגים איתו בשקר, הוא מביא עלינו שקר, מידה כנגד מידה. אתם הולכים איתי בשקר, כוחי ועוצם ידי, הגוי אשר יגור בקרבך יעלה מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה, ככה כתוב בפרשת בחוקותיי. ממילא, הדרך ממצרים לישראל, 11 יום, דרך עזה, גת, אשקלון, בקו ישיר. בפועל זה לקח 40 שנה, ולא באו בקו ישר, אלא הלכו דרך ירדן, ודרך ערב הסעודית, ועיקוף ענק, עד שהגיעו לארץ 40 שנה. עכשיו השאלה, מה קרה? הקדוש ברוך הוא לא רצה להעביר אותם דרך ארץ פלישתים. מה הבעיה? כי קרוב הוא, אף על פי שזה קרוב, כי אמר אלוקים, פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה.
שהפלישתים יצאו למלחמה. הרי איזה מדינה תסכים שיעבור עם, ייכנסו לשטח שלהם ויתחילו לעבור? אף אחד לא יסכים. נכון? אז ממילא תתחיל מלחמה. שיראו העם שרק עכשיו יצאו מ-86 שנים של עבדות במצרים, סוף סוף נושמים לרווחה, סוף סוף עברו את הגבול, סוף סוף ניצלו מאושוויץ, מה קורה להם? מלחמה. מה יגידו? עזוב, תן כבר נחזור לשם, לא מתאים לנו עכשיו מלחמה, כן? אז הקדוש ברוך הוא, איך אומרים? חכם עיניו בראשו, איזו החכם הרואה את הנולד. אז הקדוש ברוך הוא כבר רואה לאן זה הולך. הפלישתים יבואו בצבא כבד, הם יתייאשו, יתחילו לפקוט, יחזרו חזרה למצרים, ושבו מצרימה. יש כאן דבר לא מובן. קודם כל, פרעה לא שלח את העם. השם הוציא את העם, בעל כורחו. שאומרים שיוסף שלח יונה, משלח יונים, מרצונו, נכון? ביוזמתו, זה נקרא לשלוח. שלח, ראובן שלח כסף לאחיו, זה נקרא לשלוח. ששמים לך אקדח בראש, זה לא נקרא ששלחת. נאנסת, אילצו אותך, נאלצת, יש כל מיני מילים לזה. זה לא נקרא לשלוח, לשלוח זה הכוונה בחפץ לב. אז יש כבר בעיה ראשונה בפסוק, והיא בשלח פרעה את העם, זה לא מדויק. והחלק השני בפסוק, שאלוקים, היפלה מהשם דבר, מה הבעיה בשביל הקדוש ברוך הוא למחוק את הפלישתים ברגע? מה הבעיה? אני לא מבין. הרי המלאק התקיפו אותם, עוד מעט נראה מלחמת המלאק, משה מרים ידיו, המלאק מפסיד. אז יהרגו גם את פלישתים, מה הבעיה? פלישתים רוצים מלחמה, ניתן להם מנה אחת אפיים, מה הבעיה? אני לא מבין. אחרי שמוטטת את האימפריה הכי גדולה בעולם שהיא מצרים, הורדת אותם על הברכיים, מוטטת להם את כל מערכות המדינה, מה הבעיה לתת לפלישתים האלה איזה מגפה, מכה, שהם ייפלו מהם 10,000 בדקה, והם יגידו אוקיי, אוקיי, תעברו, תעברו, חטאנו, אבינו, פשענו, מכילה, תעברו, בואו גם ניתן לכם גם שירות ליווי. מה הבעיה? מה, הקדוש ברוך הוא מוגבל פה? לכאורה יוצא פה כאילו שהשם יכול היה על המצרים, אבל לא יכול על הפלישתים. פוחד מהפלישתים. מה זה, מה הולך בו? ובסוף, החלק הכי מוזר בפסוק, זה החלק השלישי, שעכשיו שהם יראו שיש מלחמה, ושבו מצרימה. מי יחזור למצרימה? חסר מקומות בעולם שילכו, יברחו לשם? דווקא למצרים ילכו, שבו במדבר. עדיף. מי עכשיו? תאר לך עכשיו יצאו יהודים מאושוויץ. האמריקאים והרוסים באו, שחררו את המחנות. היו כמה אלפי ניצולים. העלו אותם על אונייה, מביאים אותם עכשיו למדינה, לארצות הברית. בוא רגע נדמיין מציאות עכשיו. הגיעו לארצות הברית, לא רוצים לתת להם להיכנס. מצטערים, אין לכם ניירות, מי ישר לכם לבוא. אתם רוצים להיכנס ישר לבית סוהר במדבר אריזונה. בית סוהר פדרלי, סגור, עם שומרים, תנאים קשים מאוד. אז יגידו, מה, אנחנו יצאנו עכשיו מאושוויץ בשביל להיכנס לבית סוהר פה? אז לא ייכנסו. אז מה יעשו? יגידו, טוב, בואו ננסה קנדה, ננסה מקסיקו. מקסימום נהיה במדבר באיזשהו מקום. ננסה איזשהו מקום. הדבר האחרון שיעלה על דעתם זה לחזור לאושוויץ. מי יסכים לחזור למקום שהרגו לך שם את הילדים ואת כל המשפחה? ועינו אותך שם עינוי מוות. מי יסכים בכלל לראות את המקום הזה? זה טראומה שאין דוגמתה. הרגו להם ילדים במצרים, את התינוקות הכניסו חיים בפירמידות. עינו אותם, לקחו להם את כל מה שיש להם. עכשיו הם יראו שיש מלחמה, אז הם ירצו לחזור למצרים? תגיד שהם יברחו למדבר, אני יודע, יברחו לאיזה מקום נידח. לא לשכוח, העולם לא היה כמו היום, מסודר, גבולות, ויזה, פספורטים, אימיגריישן, הגירה, לא היה את כל זה. בן אדם, אתה רוצה, אתה תופס לך איזה מקום שלא מאויש, ואתה יושב שם. אז מה דווקא לחזור למצרים? אלא יש כלל בתורה, שהקדוש ברוך הוא מדבר על עם ישראל, הוא קורא לו עמי, או עם ישראל, או ישראל. יש פעם אחת שהקדוש ברוך הוא קורא לעם
שהוא מדבר עם משה, עמך, רד כי שיחת עמך. עוד מעט נראה בהמשך, שמשה עולה להר סיני, אחרי 40 יום הוא מוריד את הלוחות הראשונים, הוא רואה עגל הזהב, הוא רואה מסיבה, רוקדים סביב העגל. מה משה אומר? אומר, שבר את הלוחות, הקדוש ברוך הוא אמר לו, רד כי שיחת עמך. מה זה רד כי שיחת עמך? היה צריך להגיד לו, רד כי שיחת עמי, או עם ישראל, או רד כי שיחת ישראל. פתאום הקדוש ברוך הוא אומר לו, העם שלך שיחת. מה קרה? זה כבר לא עם שלך יותר? אלא מה? מסבירה התורה שבעל פה, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, העם שאתה גיירת על דעת עצמך ערב רב, אלה המצרים האלה, הם שיחתו, עושים עכשיו עבודה זרה, רוקדים סביב פסל. זאת אומרת, בוא תראה להשלכות של התוצאות של המעשה שאתה עשית על דעת עצמך בלי להתייעץ איתי. שמשה ראה איזה שוט ושבר, שבר את הלוחות. עכשיו, הלוחות הראשונים אינם דומים ללוחות השניים. הלוחות השניים אינם באותה מדרגה כמו הלוחות הראשונים. למה? כי הלוחות הראשונים כתוב שהקדוש ברוך הוא חרט אותם, לקח את האבן ועשה את הלוחות, הקדוש ברוך הוא עשה אותם. וגם כתב את האותיות עליהם. זאת אומרת, מתחילתו ועד הסוף זה made in heaven. זה נעשה בשמיים על ידי השם. בלוחות השניים, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, פסול לך לוחות כראשונים. לך אתה תכין את הלוחות. ואני אחרות עליהם באצבע אלוקים. ככה כתוב. זה לא אותו דבר. כי הלוחות הראשונים, הכל יצירה של השם. יש בזה קדושה עילאית. השני זה חצי השם, חצי בן אדם. זה כבר לא אותו דבר. ובאמת, מי שמשה שבר את הלוחות הראשונים, ירדה שכחה לעולם. עד אז בן אדם היה קורא משהו זוכר. אין כזה לשכוח מה שאתה לומד. היית יכול לשכוח דברים של יום יום. סוף כל סוף חייב שיש שכחה בעולם. חייב. למה? אם לא היה שכחה בעולם, כל בן אדם לא היה מגיע אפילו לגיל בר מצווה. היה כבר עורק את עצמו. למה? טרגדיה ראשונה, בן אדם היה מת. למשל, עכשיו אדם נפטר לו איזה אורי לא עלינו, בתאונה. איזה טרגדיה נוראית, הוא נופל על הרצפה, צורח, בוכה, נחנק, מתעלף, לא? מרוב בכי וכאב לב ושברון לב. אבל אחרי שבוע כבר, שנגמר את השבעה, כבר רואים חצי חיוך על פניו. איכשהו לאט לאט הוא מתאושש כל יום קצת יותר, קצת יותר. אחרי שבוע כבר ראו אפילו איזה מישהו אמר משהו, הוא גם קצת חייך. מה קרה? לאט לאט השכחה נכנסת. זאת אומרת, הוא מתחיל לשכוח מהסבל שהוא היה בו לפני שבוע. ולאט לאט הוא מבריא. הזמן, איך אומרים, הזמן זה הרפואה הכי טובה? זה לא באמת הזמן, זה השכחה. היא מרפאה. מה קורה? הקדוש ברוך הוא נתן לאדם שכחה כדי שיוכל להתגבר על הטרגדיות ועל הטראומות שעוברות עליו בחייו. רק מה הבעיה? שהאדם לקח את המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לו שזה שכחה ומשתמש בה נגד השם, לשכוח אותו. אז השם אמר לבן אדם, פלגמט שכמוך, אני לא נתתי לך את המתנה הזאת שתשתמש בזה נגדי. למשל, למה הדבר דומה? יש איזה אחד. היה לו המון חובות. כל יום דופקים לו בדלת אנשים, איפה הכסף, איפה הכסף, כבר אין לו חיים. יום אחד החבר שלו אמר, תשמע, אני אלמד אותך טריק, תוך חודש כולם יעזבו אותך. אומר לו מה? אומר לו, עכשיו שכל מי שבא דופק לך בדלת, תשב ככה על הכיסא, שהוא צועק עליך, מה עם הכסף? תעשה פרצופים ככה, כל מיני פרצופים ככה, של משוגע. קולות של קוף, תעשה, הוא תקפוץ על השולחן, הוא ככה וזה, ישעשו ממך, יבואו פעמיים, שלום, איזה מוטו, זה משוגע לגמרי, אין לי מלדבר. לאט לאט ירדו ממך כולם. באמת ככה היה, בא הראשון, עושה לו, וואו, קולות, הוא אומר, עזוב אותו, זה משוגע, היה לכפרת אבונות. לאט לאט עזבו כולם. בסוף, החבר שלו אומר, היית, הצלתי אותך מעל מיליון דולר חובות, עכשיו תשלם לי את מה שאתה חייב לי. גם הוא גם חייב לחבר שלו. מה עושה? קופץ על השולחן, עושה לו אומר לו, מטומטם שכמוך, אני ליבדתי אותך את זה כדי שתתפטר מהאויבים שלך, לא שתעשה עליי את התרגיל הזה. ככה הקדוש ברוך הוא אומר לאדם,
אני נתתי לך שכחה שתתגבר על הפסדי ממון, על מחלות שהיו לך, בעיות, חברים, טראומות, גירושין, צרות שיש בחיים שתוכל להמשיך לחיות. מה, אתה לוקח איזה משתמש בזה נגדי? בקיצור, משה פסל את הלוחות השניים, ומאז ירדה שכחה לעולם. עכשיו, תראו, דבר מעניין. הקדוש ברוך הוא אמר לו, רד כי שיחת עמך, הערב רב. אומר הזוהר הקדוש, שצאצאי הערב רב, כל דור ודור יעשו לנו צרות עד הסוף. לא נתפטר מהם לעולם. כל דור ודור, צאצאי הערב רב, שימו לב, עושים לנו צרות. אבל הכי הרבה צרות, מתי יעשו לנו? לפני ביאת משיח, באחרית הימים, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. מה זה ישלטו? העיתונים בידם. השמאל שולט בארץ, הממשלה בידם, כל האוהבי ערבים, כל האוהבי מחבלים, כל השונאי תורה, כל השונאי השם, כל השונאי ישראל, כל מה שיש לו ריח יהודי הם שונאים, רק שקר וגזל והונאה ושקרים ופוליטיקה מלוכלכת, וכל הזמן נלחמים בעד זכויות של מחבלים, יפה נפש שאין דוגמתם, במרכאות יפה נפש. פתאום השתלטו לנו על הארץ, שולטים בחדשות, שולטים בטלוויזיה, שולטים בממשלה, שולטים בהכל. אתה לא מבין מה הולך פה. אז תגיד, תראה, בכל זאת, הרוב של העם הוא ימני. עובדה שהימין כבר שולט בארץ 20-30 שנה. התשובה, זה שעכשיו הוא ראש ממשלה, או זה שהוא מפקד המשטרה, ועכשיו יש לו דעות ימניות, זה לא אומר כלום. אם לא נותנים לו לעבוד, לא יכול לזוז. כל דבר, ועדת חקירה, כל דבר עושים עליו כתבות בעיתונים. הם שולטים בך בשלט רחוק. אתה כבר רוצה ללכת לפזר הפגנה של מחבלים, להיכנס לשם, להרוג שם איזה מחבל שניים, אתה רועד. למה עיתונאי בן 20, שמאלני, ערב רב ערור, יכתוב עליך ויגמור לך את הקריירה מחר. הם שולטים בכל פינה. הם מעלים מלכים, הם מורידים, הם מפטרים אנשים. עם העת. לא צריך עכשיו צצת אטום וזה להיות חזק. כמה ממשלות נפלו מאיזה כתבה של עיתונאי ערור. ממילא, זה מה שנקרא שולטים בארץ, שולטים, שלטון גמור. אבל הבעיה הרבה יותר גרועה, כתוב שיבוא המשיח, שיבוא המשיח, אתם שומעים? שיבוא המשיח, הם ייצאו להילחם במשיח. הם יעשו יד אחת וייצאו להילחם בו. רק מה הם לא יודעים? שמשיח זה לא איזה מפקד או איזה, אני יודע מה, יהושע בן נון, מצביא צבאי או דוד המלך. עם כל הכבוד, דוד, אלה כל אלה אנשים קדושים. אבל שהם הלכו להילחם, הם היו צריכים סייעתא דשמיא מהשם, ולא היה להם כוחות אלוקים. הם היו חיילים לכל דבר. דוד המלך רץ ונלחם. יהושע בן נון נלחם. נלחמו כמו כל חייל, מה? אלא מה? משיח זה לא ככה. משיח, רוח השם מתעברת בו. כתוב שבאבל פיו הוא שורף אותם. זה יהיה משהו שעוד לא נראה דוגמתו. יבואו כל השמאלנים, כל השונאי תורה. איך הם התקבצו בתוך שעה? פתאום תהיה חדשות עכשיו, ידליקו חדשות. רבותיי, איך אומרים? Breaking news. ב-CNN. משהו קורה בהר הזיתים. מאחורי הכותל המערבי, לא רחוק מהמסגד של הישמעאלים, יש רעידת אדמה, יש כל מיני שמועות כאן שאיזה איש בלבוש מאוד מיוחד יורד מן ההר לכיוון רחבת הכותל. דברים כאן קורים, יהיה רעש בכל העולם, ככה זה יהיה, פתאום יש סירנה ענקית, קול שופר, והעולם ירעש ויגעש. מיד איך שיבינו הליברלים, השמאלנים, הערב רב, צאצאי הערב רב, שבעצם החרדים צדקו. כל, עד עכשיו החרדים מדברים על משיח, הם צוחקים. מה אומרים? סיפורי עליבאבא. איזה טיפשים אלה, מאמינים לכל מיני אגדות. מה, אתה באמת מאמין שיבוא משיח? פתאום הם ישמעו שבאמת בא משיח. ואז מה יקרה? הם לא מבינים שמילה אחת מהתורה לא תזוז, מהנביא. כל מה שנכתב קרה. ומה שעוד לא קרה, סימן שעוד לא הגיע זמנו, זה עוד לא הגיע הזמן. יש עוד נבואות שעוד אנחנו נכנסים אליהם אוטוטו, מתקרבים אליהם. מה שכבר נכתב ללפני 1,000-2,000 שנה, אתה רואה שזה קרה.
ממילא דבר מאוד מעניין, הם פתאום יבינו שהחרדים צדקו. ואז הם יגידו, רבותיי, אנחנו לא ניתן לחרדים להשתלט פה על המדינה. ככה זה יהיה, ממש בפוליטיקה נטו. אתם קוראים את זה בנביא, זה נשמע סיפור תנכי. אבל במציאות שלנו, ככה בדיוק זה יהיה. הם פתאום יגידו, מה, אנחנו ניתן לחרדים להשתלט לנו על המדינה? מי זה משיח משיח? אנחנו נראה לו מי שולט פה. מיד התקבצו מאות אלפים. איך יבואו מאות אלפים לרחבת הכותל להילחם? פייסבוק. שימו לב, הקדוש ברוך הוא מכין צעד אחרי צעד. אם היה לפני 50 שנה גאולה, איך היו באים כל השמאלנים תוך שעה להילחם במשיח? לא היו יכולים. בקושי היה טלפון. לא יודע אם היה טלפון לפני 50 שנה. אולי ככה שמסובבים האלה, העגולים האלו. איך יביאו עכשיו 200-300 אלף איש להילחם בחרדים? לא יכולים. אבל היום בלחיצת כפתור, שם מודעה רבותיי, כל מי שחרד לגורל המדינה הזאת, כל מי שפוחד שהחרדים האלה ישתלטו עלינו פה ויעשו לנו כאן שלטון של תורה, לבוא עכשיו ביחד כל הגנרלים, כל המפקדי סיירות, כל הפייטרים, כל הסוכני מוסד, כל הטייסים, כל המפקדי טנקים, כל מי שאכפת לו מהמדינה הזאת שלא תיפול בידיים של החרדים, שיגיע עכשיו למלחמה עם הנשק, עם כל מה שיש לכם לירושלים. ככה יהיה, בדיוק ככה יהיה. ואז הם יבואו לך מכל המקומות. ואז המשיח בא, והם רוצים להתקיף אותו. רק הם לא יודעים דבר אחד, משיח זה לא חייל רגיל. חייל רגיל כמה שיהיה גדול, כמה יכול להילחם, 20 איש, 30 איש, גמרנו, הם יגמרו אותו. כתוב לך בנביא, בהבל פיו הוא שורף אותם. הוא מתחיל להגיד פסוקים, פתאום הם עולים כולם בלהבה ענקית עד השמיים. כולם נשרפים. והארץ מתנקת מכל צאצאי הערב רב ברגע. זה דברים שיקרו בעולם, אולי אנחנו נזכה לראות אותם במו עינינו. אבל עד שזה יהיה, בינתיים הערב רב האלה עושים צרות, והם מתחילים מיד איך שהם יצאו ממצרים לעשות צרות. עוד לפני עגל הזהב, תראו מה כתוב פה בפסוק הזה, למה אני מספר לכם על הערב רב פתאום עכשיו? כי זה בדיוק על מה שהפסוק מדבר. אמרתי לכם, יש שלוש קושיות. בתירוץ אחד, אני מתרץ לכם את כל השלוש קושיות. והיא בשלח פרו את העם, פרו לא שלח את עם ישראל. את מי הוא שלח? את המצרים. אמר, אתם בוגדים בנו? התחברתם ליהודים? מה זה, אתם בוגדים במדינה שלכם? תלכו, מי צריך אתכם פה? תלכו. תסתלקו מפה. פרו לא היה שמאלני. שהיה לו שמאלנים בתוך העם, מה אמר להם? תסתלקו מפה, אתם לא שייכים פה. זרק אותם מהארץ. נו, בסדר. ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. מה קרה? הקדוש ברוך הוא פוחד לקחת אותם דרך ארץ פלישתים? יש כלל בעולם, בתורה, שהקדוש ברוך הוא מסתיר את כל הנהגתו בדרך הטבע. לא כל שתי דקות עושה לך נס שמשנה את סדרי הבריאה. כדי לקבל נס שהקדוש ברוך הוא ישנה את סדרי הטבע עבורך, אתה צריך להיות מינימום אברהם אבינו, או משה רבנו. אנחנו לא ברמה הזאת. כדי שהקדוש ברוך הוא יתערב בבריאה כדי להציל אותך, תדע לך, יש כלל אסור לסמוך על הנס. מה יש? אני בוטח בהשם שיעשה לי נס. מה אסור? למה אסור לסמוך? מה, עד שסוף סוף הגעתי לרמת אמונה גבוהה בהשם, אני לא יכול לסמוך על הנס? תשובה, אתה יכול לסמוך על הנס, אבל מנקים לך מהזכויות שלך. כי מה אתה חושב? מי אתה? שיעשו בשבילך, ישנו את העולם בשבילך? בגלל שאתה נכנס למקום סכנה, אז הקדוש ברוך הוא יתחיל עכשיו לשנות את כל סדרי הטבע כדי שתנצל? אם השם יסכים, יורידו לך מהזכויות שלך. בעולם הבא, בדברים, במצוות שהרווחת, תפסיד. זה בא לך על חשבון משהו. לכן אל תסמוך על ניסים, חכם עיניו בראשו, יש אש, תברח, יש מחבלים, תברח, אם אתה יכול לנצח אותם, תישאר, תילחם, אם זה מאה עליך, תברח, זה לא הזמן להילחם. מה תעמוד עכשיו, תגיד להם, מוחמד, תתחילו לראות, בוא נראה אם תצליחו לפגוע בי, אני סומך על השם שלא תפגעו בי, זה לא עובד ככה, אתה לא ברמה הזאת, מה התנ"ך הוא משגם זו? ממילא הקדוש ברוך הוא לא רוצה עכשיו לפתוח במערכה חדשה. בטח שהוא יכול למוטט את הפלישתים, בשנייה. אבל א', לא נגזר על הפלישתים מוות בראש השנה.
אי אפשר להרוג אותם. צריך ראש השנה חדש כדי לקבוע עכשיו דין. דבר שני, הפלישתים צודקים. מה אתה רוצה? רוצה עם להיכנס במדינה שלהם. הם לא מסכימים. אתה מאלץ אותם להילחם. הם לא באו להתקיף אותך כמו עמלק. עמלק אין לו שום עניין איתך. מה לך עמלק ולישראל? כל פעם שישראל בדרך, עמלק מתקיף. מה? לא באנו למדינה שלכם, לא באים לארץ שלכם, לא מבקשים ממכם כלום. מה אתם מתקיפים? אבל פלישתים אומרים, סליחה, סליחה. אתם מכירים מדינה שעם אחר ייכנס להם באדמה בלי רשות והם ישתקו? אז ממילא הפלישתים יש להם טענה. אז מה אני עכשיו, יקבור את כל הפלישתים? לא, נלך מסביב. בשביל לא להתחיל מלחמה. בטח שיכול, השם יכול בשנייה למחוק אותם. אבל הפלישתים זה לא המצרים, לעת עתה. בהמשך, הקדוש ברוך הוא נתן להם מכה אחת רצינית לפלישתים האלה. אבל לעת עתה עוד לא נגזר. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, נלך מסביב. והדבר השלישי, מי ירצה לשוב למצרים? ודאי שלא בני ישראל. זה פשוט. זה כל, סליחה על הביטוי, כל מפגר יודע. מה, השם לא יודע מה שכל ילד מפגר יודע? אלא מה? על מי מדובר כאן שירצו לשוב מצרים? על המצרים. יגידו, מה אנחנו מטומטמים, יצאנו עכשיו איתם פה בשביל להיכנס פה למלחמה. תנו לנו לחזור לווילות שלנו במצרים. נגמרה, אבל נגמרו הצרות. אין יותר מלחמה. מי שמת, מת. מי שחי, חי. תן לנו לחזור, נשקם את מצרים. מה? מה אנחנו עכשיו באנו לפה להילחם פה בשביל היהודים האלה, להילחם איתם בפלישתים, שנמות פה במלחמה? מה הם יגידו? רבותיי, אנחנו חוזרים למצרים. משה יבוא, יתחנן, רגע, רגע, אל תעשו כזה דבר. אתם גורמים רפיון. ברגע ששליש מהצבא מסתובב ובורח, מה קורה לשני שליש האחרים? כולם מתים, חביבי. מקבלים פיק ברכיים. למה כתוב בתורה שאדם שהתחתן, שנה אחת יהיה נקי לביתו, לא הולך למלחמה? הראש שלו עכשיו אצל אשתו. רק התחתן, עוד לא הספיק לחבק את אשתו, כבר קוראים לו צו 8. בוא למלחמה בלבנון. מה יעשה, מסכן? הראש שלו אצל אשתו, איך שיבוא עליו אחד, הוא לא רוצה עכשיו להילחם. הראש שלו, אחד שנטע עכשיו קרמים, שם זרעים באדמה, השקע, הכל, אומרים לו, אדוני, בוא למלחמה. חכו, תנו לי חודש, הענבים יגדלו, משהו. הראש שלו עכשיו שם, פטור מהצבא. יש רשימה של פטורים. מי שבנה בית חדש, פעם ראשונה יש לו בית משל עצמו, עד עכשיו גר אצל ההורים, 20 בחדר. בנה לעצמו בית, התחתן, עוד לא זכה להיכנס לבית, קוראים לו למלחמה, פטור. ומה כתוב בסוף? ומי האיש ערך והירא לבב? מי שפחדן, פטור מהצבא. שומעים? אתה בא ואומר, רבותיי, אני מפחד להילחם. אני פוחד. אומרים לך, אתה פטור. תארו לכם שהיום החוק הזה היה בתוקף. היה לך 17 חיילים בצבא. כל אחד במקום פרופיל 21, הצגות, עושה את עצמו משוגע, עושה את עצמו. היה בא אומר להם, רבותיי, ביני לבינכם, אין כאן מצלמות, נכון? אני מת מפחד. עזבו אותי, מת מפחד. מה היו אומרים לו? פטור. פטור. בסוף האלה הפקידים שם היו צריכים ללכת למלחמה. כי מי יישאר בצבא? יש היום הרבה מנפנפים בדגל האומץ, כביכול הם אמיצים, פייטרים. זה מול הקהל. תכניס אותם לחדר סגור, תגיד להם, בוא נה, ביני לבינך עכשיו, הנה, תחתום פה ואתה פטור. אתה פוחד או לא? בטח שאני פוחד, מה? שמעתם עכשיו, עומד לצאת ספר של העיתונאי הזה כספית על גלעד שליט. שמעתם איך תפסו אותו? שמעתם איך שחררו 1,000 רוצחים שהורגים אותנו עכשיו חודש חודש? איך שחררו אותו? הוא בכלל היה ככה, הנשק שלו זרוק על הרצפה, איך שבאו הערבים, יכול היה לראות עליהם. קחו אותי, עזבו, אני לא רוצה כלום. ככה, לא ניסה בכלל להילחם. שום דבר, ישר נכנע. אכל איתם חומוס, שיחק איתם שש בש, והיה שומע כדורגל מהארץ. נהיה חבר שלהם. שומעים? בסוף נתנו 1,000 רוצחים עליו, שיהרגו לנו את הילדים, והנה יופי, איזה יופי של היגיון, איזה יופי של עיוות הדין. מה, היהודים שיהרגו פחות חשובים ממנו? מישהו בעולם חשב שה1,000 רוצחים האלה הסתפקו
במה שעשו בעבר ולא ינסו להרוג עוד יהודים, כבר נרצחו הרבה יותר יהודים מהם. כבר חלק מהם חזרו לבתי הסוהר, אתם יודעים, נתפסו בפעולות טרור. אלא מה, כשאין תורה, מה אתה מצפה מהמנהיגים? אין להם תורה, מה, הכל לפי הלך הרוח, העם לוחץ. אז תשמעו טוב מה קורה כאן. המצרים היו חוזרים, המרצים היו חוזרים, כל העם היה מקבל פיק ברכיים. ואז היה בעיה גדולה מאוד. בעיה למלחמה עם הפלישתים, וכולם עכשיו בורחים. היה ביזיון גדול. דבר נוסף, הוא אומר ככה. כל העם עכשיו עסוק בלקחת תכשיטים מהמצרים לפני שיוצאים, כפי שהשם אמר. הקדוש ברוך הוא אמר שישאילו אישה משכנתה, תשאיל בגדים וכלי כסף וכלי זהב. מה רואים מכאן? שליהודיה מותר ללבוש בגדים של גויה. אפילו שזה בסטייל, העיקר שיהיה צנוע. ומה לומדים מכאן? שהמצריות של אז היו צנועות, לא כמו הגויות של היום. כי אם הבגדים שלהם היה נעלי עקב וחצאית מיני, מה השם היה אומר? קחו מהם בגדים? ודאי שלא, זה נגד ההלכה. אלוקים שונא זימה, וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. מקום שאישה מתלבשת לחוסר צניעות, מיד הקדוש ברוך הוא בורח משם, מיד. ממילא היא מבריחה את השכינה. אז מה הקדוש ברוך הוא, קחו בגדים מהמצריות? אם היום השם היה אומר את זה, נגיד, באמריקה, יהודים יקרים, צאו מארצות הברית, וכל אחת מכם תיקח מקריסטין ומג'נפר את הבגדים שלה. איזה בגדים יש לה? שמלה אחת צנועה אין לה בארון. איזה בגדים היא תיתן לה? הכל חתוך ופרוץ, אין בכלל בגדים, סתם, זה חוטים. הבנתם? אז המלך רואים שגבר, אמנם הגברים היהודים, מתלבשים בצורה מסוימת, זה כן. אבל אנשים מותר ללבוש מה שבא להם, צבעים, אופנתי, פרחים, פסים, צהוב, כתום, כחול, שחור, חום, מה שבא לך. בתנאי שיעמוד בגדרי הצניעות. ומכאן רואים מהתורה, לא משולחן ערוך, מהתורה ישר רואים כאן. דבר נוסף, למה הקדוש ברוך הוא אמר להם לשאול מהם? הרי זה שקר. זה היה, איך אומרים, חומסים מהם, לוקחים מהם וזהו, לא תראה את זה יותר. כן? יש אנשים שבאים ואומרים לך, אפשר להשאיל את זה ממך לאיזה יום יומיים? אתה כבר יודע, את זה לעולם לא תראה. נגיד, בא לך איזה אחד, אומר לך, תראה, שכחתי להביא עניבה לשבת. יש לך איזה עניבה בשבילי, אני אחזיר לך אותה ביום שני, אתה כבר מכיר עם מי מדובר. אתה יודע, זה לא תראה את העניבה הזאת מעולם. שאתה הולך, מביא לו עניבה שאתה במילא תכננת לתת לתום חשבס, איך קוראים להם אליה, קופת עזרה. אתה יודע, במילא לא תראה אותה, אבל אם זה אדם אמין ישר ונאמן, אתה יודע, מילה אצלו זה מילה, אז תיתן לו גם את העניבה הכי יפה שלך. למה לא? זה חוזר אליי. אבל הוא לא מחזיר. וללכת להגיד לו, אתה זוכר שלקחת ממני עניבה וזה, אז אתה אומר, לתן לו את זה, ומצידי שיקח את זה ולא יחזור, כן? במילא פה, הקדוש ברוך הוא אומר להם שישאלו מהם. למה הקדוש ברוך הוא לא אמר, קחו מהם? מה הם יכולים לעשות? הם גמורים. הרי אתם קשרתם את הכבשים למיטות 4 ימים לפני יציאת מצרים, הם שואלים אתכם, מה אתם הולכים לעשות בכבשים? הרי הכבשים זה האלוהים שלהם. הם משתחווים לכבשים. שואלים אתכם, מה אתם עושים לכבשים? אתם קושרים אותם למיטה. אמרתי לכם, תאמרו להם, שאתם עומדים לשחוט אותם, לעשות מהם צלעות כבש. כן? ושיפודי התקווה. אז עכשיו בא לך, תאר לך עכשיו אתה בא להודו. אלה הרי ההודים שם זוגדים לפרה. ארוחת בוקר בהודו, שתן של פרה עם קורנפלקס. עומדים בתור. רבים, אם הפרה עושה צרכים, שמים דלי, ורבים מי ייקח את זה. זה לא צחוק. ולא רק זה, אם אתה מצליח להכניס את הפרה אליך הביתה, אתה שנה לא יושן מאושר. למה? האלוהים נכנס לך הביתה. ככה הם מאמינים, הדפקטים האלו. בקיצור, מה יוצא מפה עכשיו? שהיהודים אומרים להם, אנחנו הולכים לשחוט לכם את האלוהים. בכוונה אני אומר הם, ולא אלוקים. אלוקים אומרים על דבר קדוש. דבר שנחשב לאלוהים אצל הגויים, והוא תמה,
צריכים להגיד אלוהים, לא צריכים, אי אפשר להגיד אלוקים על זה. אלוקים אומרים רק על אלוקים אמיתי, שזה הקדוש ברוך הוא. אז כתוב לא תישא את שם השם לשווא. אז לכן אנחנו מאפתים את השם, כדי שלא נאמר את שם השם סתם. אבל אם זה חתיכת נייר טואלט שקורא לעצמו אלוה, מה אכפת לי איך הוא? זה שזה טיפש אחד מאמין בזה, זאת אומרת שאני עכשיו צריך לתת לזה כבוד? אדרבה, אם אתה קורא לאלוהים שלהם אלוקים, משמע שאתה מודה שיש בזה קדושה, אז זה כבר נהיה עבירה. אלא צריכים לדעת מתי להגיד אלוקים ומתי לא. בכל אופן, אז מה יוצא לנו מפה? היהודים לא פחדו לומר להם בפנים, אנחנו שוחטים לכם את הכבשים. תארו לכם פה באמריקה, עכשיו יהודים יבואו, הקדוש ברוך הוא יגיד להם, לפני שאתם עוזבים את אמריקה, או עכשיו בצרפת שכל היהודים בורחים משם, הקדוש ברוך הוא יתגלה אליהם ויגיד להם, רבותיי, תחתכו את כל הצלבים מהגגות של כל הכנסיות בפריס, תביאו את כולם לכיכר העיר, תשימו אותם ככה בערימה, שיבואו הצרפתים וישאלו אתכם, אז מה אתם עושים? תגידו להם, הנה נפט, זה טרמפנטין קצת, חומר זה, הדלקה, לפיד, אנחנו מחר מעלים את הכל באש. מה היה קורה שם? היה מלחמת עולם שלישית פורצת. זאת אומרת, היהודים צוחקים להם בפנים, מצפצפים עליהם, אנחנו הולכים לשחוט לכם את האלוה שלכם. והם לא יכולים לעשות שום דבר, הם גמורים, מבחינה מנטלית ומבחינה פיזית. אז מה הבעיה לדפוק להם בדלת? היי, פאטמה, תביאי מהר את כל התכשיטים שלך וכל הבגדים שלך, ושלא תעיזי לדבר. אז מה היא תעשה? יש לה ברירה אחרי מה שקרה במצרים? למה צריך לשקר להם, להגיד להם, אנחנו רק שואלים את זה ממכם? מה לעשות פה? תשובה, שבן אדם שואל משהו, ושבן אדם מקבל מתנה, זה לא אותו דבר. אם ראובן בא לשימון ושימון נתן לו מתנה, מה הסיכויים שראובן יחזור לשימון בעתיד? גבוהים מאוד. רוצה עוד מתנה. מתנה לא מחזירים, מתנה מקבלים לתמיד. קיבלת מתנה, אתה חוזר. ראיתם את הילדים, אתה נותן לו סוכריה, אחרי דקה חוזר שוב. רוצה גם להחיב, כאילו להחיב. נכון? אז הוא חוזר, מקום שנותנים מתנה, חוזרים. אבל מקום שלוקחים כסף, לא חוזרים כל כך מהר. במילא שעכשיו אמרו להם, תשאילו להם, תשאלו מהם, השאלה, אף אחד לא חוזר. לקחת, ואיך אומרים, לווה רשע ולא ישלם. מי שכבר מקבל הלוואה, בדרך כלל כבר לא רואים אותו יותר. אבל אם זה מתנה, הוא חוזר הרבה. זה אמנם דרך בדיחות, זה בדיחה של הרב יעקב גלינסקי זצ"ל. יש בזה קצת מן האמת. בכל אופן כאן, הקדוש ברוך הוא מדרבן אותם שיפתו את המצרים לדלוק אחריהם. שהמצרים יגידו, מה אמרתם שאתם יוצאים לשלושה ימים? אז נתנו לכם כיד המלך, מה אכפת לי להשאיל לך קצת בגדים ותכשיטים? את חוזרת. עכשיו שאנחנו שומעים שאתם הלכתם לתמיד, סימן שאתם גונבים לנו את כל התכשיטים, אז אנחנו נרדוף אחריכם, הכל זה מלכודת. שירדפו אחריהם כדי שהקדוש ברוך הוא יטביע אותם בים סוף. דבר מוליך לדבר, מלאכת מחשבת, כן? ממילא, יש כאן שאלה שצריכים לתת עליה, אתה לעיין עליה. שאלה מעניינת. ידוע שבמכות הקדוש ברוך הוא הרג את כל הבהמות של מצרים. איך פתאום נהיה למצרים 600 סוסים? 600 רכב. אז המינימום 600 סוסים. גם אם תגיד היה סוס אחד במרכבה, זה כבר 600 סוסים. איך? הרי במכות הקדוש ברוך הוא הרג את החיות שלהם, אז מה קרה פתאום נהיה להם סוסים? אז מה תגיד? תגיד, רגע. נכון, סוסים הקדוש ברוך הוא הרג. של מי? של המצרים, אבל של היהודים הוא לא הרג. ליהודים היה חיות. אז לקחו להם משל היהודים. אבל יש בעיה, כי כשמשה עמד מול פרעה, מה הוא אמר לו? אמר לו, אנחנו יוצאים עם כל הבהמות שלנו, לא יישאר כאן זוג רגליים של בהמה אחת. וככה היה. כל החמורים היו עמוסים ברכוש. כל הגמלים, סוסים, פרות, כבשים, הכל לקחו איתם. איך עשו קורבן פסח? איך עשו? היה להם בהמות איתם, חלב במדבר. אז ממילא, היהודים לקחו את הבהמות שלהם,
והבהמות של המצרים מתו. אז איך פתאום נהיה עכשיו סוסים? התשובה היא, כשמשה בא ואמר להם, עוד מעט ירד כאן ברד כבד מאוד, כל ברד, כל אחד בגודל של כדור טניס, זה יפגע בחיות, זה יהרוג אותם, זה יורד במהירות עם אש. אז מה כתוב בפסוק? הירא דבר השם, הניס את בהמותיו לביתו. וזה שלא נתן את ליבו, זה שלא שם לב, זה שלא שם ליבו לדבר השם, השאיר את הבהמות החוצה. מה יצא לנו מפה? שבין המצרים גם היה שתי מדרגות. היה כאלה שמאמינים בהשם, ראו מה השם עשה, דם, צפרדע, כינים וכו'. אז מהם אלה אמרו, בואי נה, אנחנו לא מתעסקים עם הקדוש ברוך הוא של היהודים האלה. כבר נתן לנו 5 זבנגים. מה אנחנו נמשיך לקבל מכות? איך שמשה הזהיר שעומד לרדת ברד, מה עשו? הניסו את הבהמות לתוך הבתים. ואלה שלא שמו לב, לא כתוב אלה שלא יראים את השם, אלה שלא שמו לב, זה ההבדל בין ירא שמיים ללא ירא שמיים. אם אתה שם לב לכל פרט בחיים או לא. אם אתה שם לב לכל פרט בחיים, אתה ירא שמיים. אתה מצפצף, חי חיי הפקרות, לא אכפת לך מה קורה מסביבך, לא לומד מוסר מצרות של אחרים, לא רואה כמה מחלת הסרטן משתוללת בעולם, כמה צרות, כמה גירושין, כמה בעיות, כמה השיטה החילונית כבר פשטה רגל 70 פעם כבר. אתה ממשיך לגדל את הילדים שלך בחולרה הזאת שנקראת עולם חופשי, נקי מהשם, יראת שמיים. איך אתה לא רועד? מה, אתה לא פוחד שהילד שלך יבוא ויגיד לך, אבא, הבן שלך יבוא ויגיד לך, אבא, אני רוצה להתחתן עם איציק, החבר שלי. מאיפה זה יבוא לו, אתה חושב? הוא לא, תשלח אותו לשנקין, משם הוא יביא לך את הדברים האלה. שטפו לו את המוח 20 שנה בדברים האלה. הבן שלך יבוא ויגיד לך, אבא, אני רוצה להתנדב לבצלם, לבוא וללחם בחיילי ישראל שמגינים עלינו, למען מוחמד ופטמה וכל המחבלים. איך הבן שלך יצא ככה? מהישיבה הוא לא יצא ככה. הוא יצא ככה אם תשים אותו באלף דלת גורדון, או בבית ספר הרצל. משם הוא יצא ככה. במקומות כמו שצריך, שמלמדים יהודי להיות יהודי גאה, ונלחם בעד הארץ, ואוהב תורה ואוהב השם, הוא יצא כזה דבר? אוהב מחבלים וטרוריסטים ונלחם נגד עמו ובוגד בהם? איזה בן אדם יעיז לעשות כאלה דברים? ממילא מה אנחנו רואים מפה? אם אתה תחנך את הילד שלך בחינוך שפורק עול, אל תתפלא מה יצא ממנו. הכל יכול לצאת ממנו. ואם היה לך מזל, יש ילדים חילונים נחמדים, חמודים, טובים, אוהבים גם ללמוד, יש להם נימוסים, יש. אבל הם מיעוט קטן. רוב הבתי ספר, בכלל פה באמריקה, יש גלאי מתכות. אתה בא לפאבליק סקול, אתה צריך לעבור, כאילו נכנסת לבית משפט. מוריד את כל הדברים מהכיסים, עוברים עליך עם גלאי מתכות, בודקים לך בתיק, כאילו אתה איזה רוצח, באת ללמוד. זה יש לך בישיבות? אתה ראית בישיבה שבודקים גלאי מתכות? שאנשים מביאים סכינים ודוקרים אחד את השני? ומאלה מה רואים מפה? שעל כל דבר משלמים, אין דבר שסתם רואה חומר, אתה צריך לשים לב על החיים. אז המצרים האלו, אלה ששמו לב, מהר הניסו את הסוסים שלהם לתוך הבית. ואלה שלא, הסוסים שלהם מתו. אז עכשיו נשארו, אז עכשיו השאלה היא כזאת, למה הקדוש ברוך הוא לא הרג את הסוסים בתוך הבית? רק בגלל שהמצרי, שעכשיו במלא הקדוש ברוך הוא כועס עליו מאוד, הניס את הסוסים לתוך הבית, אז השם נתן לו להצליח? מה, הוא עובד על הקדוש ברוך הוא? תן לסוסים מכה בתוך הבית! אלא מה? הקדוש ברוך הוא מעריך מי שמאמין בו, מי שפוחד ממנו, מי שירא שמיים, שהם שמעו שמשה מזהיר את פרעה, עומדים לרדת פה ברד עכשיו, שתהרוג לכם את כולם, מהר הניסו את הבהמות, עושים חשבון למשה, עושים חשבון להשם, כי הבינו, פעם, פעמיים, שלוש, הבינו עניין, יש כאלה על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה, הגמרא אומרת, יש רשעים, כבר את האש הם מריחים, כבר מרגישים את החום, לא אומרים חטאתי, אביתי, פשעתי, אני בשלי, אני צדקתי, לא אכפת לי. דנו לך לגיהנום, חביבי, לא מעניין אותי. אני לא זז מהדרך שלי.
שיצרפו אותי, לא אכפת לי. אני ימות חילוני גאה עד הסוף. ולא רק זה, הוא עוד כותב בצוואה שלו שלא תעיזו לומר עליי קדיש. למה? מה עכשיו הוא המשורר המצ'וקמה כזה? כתב עכשיו לפני כמה חודשים שמת, שם רשעים ירכב, לא, לא, לא להעיז לומר עליו קדיש. מלא כל החיים שלו הוא חי כגוי גמור, בסדר. עכשיו הוא משלם את המחיר. השאלה היא למה כל כך בער לו לכתוב בצוואה שלא יאמרו עליו קדיש? מה אכפת לך עכשיו, טיפס? הרי הקדיש יועיל לך. אם לא יועיל, לא יזיק. אם אתה מאמין שנהפכת לחול ואין כלום, אז מה אכפת לך אם אומרים בקדיש? מה זה מזיז לך? אתה במה לחול. אז זה שתי אפשרויות כאן. אפשרות אחת, לא קרה כלום, אתה במילא נהפכת לחול. אז מה אכפת לך, יגידו או לא יגידו. אבל האפשרות השנייה, שהרוב העולם היהודי שמאמין ומבין שיש עולם הבא, ויש גוף ונשמה, והנשמה שלך תצטרך את הקדיש הזה כאוויר לנשימה, אז מה אכפת לך? אלא מה? למה זה בוער לו לכתוב בצוואה? התשובה היא, אני לא נכנעתי. נשארתי חילוני עד הסוף. הנה, אני לא צבוע, כל החיים שלי חייתי חילוני, עכשיו שאני בצרות ואני חולה בבית חולים, פתאום קורא לרב. רוב החילונים בבתי חולים נהיים דתיים כולם. אולי לא שמים כיפה, אבל פתאום קורא לרב, פתאום נותן את השמות שלו לכל רב, פתאום המשפחה שלו רצה לכל הבבות המזויפות האלה, המזויפים האלה שיש בארץ, פתאום אכפת לו מהדת. אני לקחתי את אחי פעם לבית חולים, לשים גבס ביד, כל אחד היה קורא לי, גויים, רבי, רבי, בוא תן לי ברכה שאני אהיה בריא. בבתי חולים כולם פתאום נהיים דתיים, מעניין. אבל פתאום אתה רואה אחד בבית חולים, אצלי אל תיכנס, לא רוצה ממך ברכה. איך אומרים? הוא גבר, הוא אמיתי, הוא ישר תוכו כברו. מה הפירוש? הוא לא היה כל החיים שלו חילוני, בסוף פתאום נהיה דתי שהוא נכנס לצרה. לא, מה אני עכשיו מת ואני פתאום יודע שהקדיש זה אמת? מה פתאום? אני אסבול ולא ישבר. אני נשארתי עד הסוף חילוני. הוא רק לא מבין הטיפש הזה. גאווה, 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 והמחיר שהוא משלם הוא כבד מנסו. איך אמר בלעם? תמות, תמות נפשי מות ישרים ותהי אחריתי כמוהו. בלעם אמר, הוא דיבר על עם ישראל, אז הוא בירך שעם ישראל זה עם צנוע, יש להם דרך ארץ, האוהלים שלהם לא דלת מול דלת, אלא דלת אחת ימינה, דלת אחת שמאלה. בלעם דיבר דברים יפים על עם ישראל. ומה היה הסוף? מה הוא אמר? שאני אמות, אני רוצה למות כמו היהודים. תמות נפשי מות ישרים ותהי אחריתי. אחרית זה סוף. תהי אחריתי כמוהו. כמו מי? כמו עם ישראל. הוא מדבר על עם ישראל עכשיו. השאלה למה הוא לא רצה לחיות כמו עם ישראל? כי זה קשה. להיות צדיק כדי להגיע לאן שהיהודים מגיעים כשהם נפטרים מן העולם, זה לא קל. אז מה בלעם רוצה? רוצה לחיות רשע, לעשות מה שבא לו, לאכול מה שבא לו, לעשות כסף, לרמות, לגנוב, לנעוף, לשכב עם החמור שלו, הכל הוא רוצה. אבל מה? פתאום שהוא ימות, הוא רוצה ללכת לגן עדן של היהודים. שתהי אחריתי כמוהו, שהסוף שלי יהיה כמו של היהודים. מה שמע מהתורה? זה פסוק בתורה, זה נביא העיקרי של הגויים בהיסטוריה, בלעם. זה לא איזה סתם בן אדם. יודע דעת עליון כתוב עליו בתורה. מה אומר לך בלעם? אני מקווה שהסוף שלי יהיה איפה שהיהודים הולכים. משמע איפה שהיהודים הולכים ואיפה שהגויים הולכים זה לא אותו דבר. זה פסוק בתורה. זה פסוק בתורה, לא צחוק. אבל למה אתה לא רוצה לחיות כמו יהודי? כי זה קשה. אבל מה קשה? לפום צער האגרה. וכמה שקשה יותר יש יותר שכר. מה אתה דואג? אתה לא עובד בחינם. עדיין רוצה לחיות בשני עולמות, לעשות את כל הרע ובסוף להיות איפה שרבי שמעון בר יוחאי ורבי עקיבא. כן? זה אולי שימצא לו איזה, אתם יודעים, יש כאלה שלוחים שהם אומרים, אל תדאג, אתה צדיק,
הכל בסדר, הרבי הבטיח, אתה כבר הולך לגן עדן, אין לך מה לדאוג. אולי הוא ימצא איזה אחד שיבטיח לו עולם הבא, ייתן לו איזה צ'ק יפה, והכל יהיה בסדר. אבל בעולם האמת, אתה רוצה להגיע לאן שהיהודים מגיעים, תחיה כמו יהודי. ויהודי זה א', שבת, תפילין כל יום, תפילות, לימוד תורה כל יום, לא להתגלח בתער, לא לדבר לשון הרע, לא לעשות עבירות מין. יש רשימה. אתה רוצה להגיע לאיפה שצריכים להגיע, אתה צריך להרוויח את זה ביושר. אף אחד לא יביא אותך לשם בגלל שסבא שלך בתימן היה רב. להפך, זה רק מחמיר את מצבך שבעתיים, שבאת מגזע של כזה צדיק, וכפרת ובגדת ועשית הכל הפוך מהסבא שלך. אפילו על כבודו לא חסת. סבא שלך היה סעדיה אמורי בתימן, ואתה נהיית דנה אינטרנשיונל. אוי לבושה, אוי לחלימה. מישהו אמר לי שהפסיכופת או פסיכופתית הזאת אמר באיזה רעיון שסבא שלו היה רב בתימן. שמעתם? אמרתי, אם היה להם גרם של שכל, היו מחביאים את הפרט הזה. אוי לבושה ואוי לחלימה, למסכן הסבא התימני המורי הזה, שכנראה היה איזה עבד השם, שיושב לומד תורה בישיבה מזרחית עם גמרות ביד, כמו התמונות שמביאים מלפני 100 שנה בתימן, שיצא לו נכד, או לא יודע איך לקרוא לו אפילו ליצור הזה, כן? אוי לבושה ואוי לחלימה. יש בושה יותר גדולה מזאת, מסכן, כמה הוא סובל בשמיים. איזה בושה, זה עוד קין שאין דוגמתו, הרי בשמיים יודעים הכל. שהמתים יודעים מי הילדים שלך, אתה עושה בושות נוראיות לסבות שלך. במיוחד מי שכהן, איזה בושה נוראית, כהן מתחתן עם גויה. כמו הכהן הזה שהתאמת איתי באימות, המעצב אופנה הזה, המפורסם. ראיתם בסוף איך נותן לי ברכת כהנים, מילה אחת הוא לא ידע להגיד כמו שצריך. הפרסי. מה אמר לי? לא מאמין בכלום. אמרתי לעצמי, זה נכד של משה רבנו. איזה בושה למשה ולאהרון שיצא מהם אחד כזה. מה אתם חושבים? זה לא משפיע עליהם בשמיים? בטח שמשפיע. שמראים להם אלפי כהנים פה נשואים לגויות. מראים להם ילדים שקוראים להם כהן והם גויים. איזה בושה לאהרון הכהן ולבניו. שמעתם או לא? הבנים של אהרון, נדב ואביהו, נפטרו על עבירונת קטנטנה, שאפילו עד היום לא יודעים בדיוק מה היא, יש כל מיני אפשרויות, הקריבו עזרה, לא כיבדו מספיק, יש בזה סברות דקות מאוד, בימינו זה בכלל נחשב עבירה מה שהם עשו, תגיד היום למישהו על דבר כזה אתה עומד למות, הוא יגיד מה השתגעת? על דבר כזה הורגים? השם לקח אותם לעולם הבא על עבירונת קטנטנה, שבעינינו היא בכלל לא עבירה. תאר לך את הנכדים שלהם, אלה שכבר נהיו גויים גמורים, מה יעלה בגורלם. אוי לבושה ואוי לחלימה, 1,000 פעמים. בכל אופן, רק נסיים את הנקודה הזאת. צריכים להבין פה מה הולך פה. אז המסקנה של כל זה, המסקנה של כל זה, זה שכל המציאות הזאת עם עם ישראל, כל המציאות הזאת, הקדוש ברוך הוא הכין לנו תרופה למכה, כל מה שקרה עם המצרים, הם החזיקו את הסוסים האלה, השתמשו בסוסים האלה ללכת נגד עם ישראל, והגמרא מסכמת, מסקנה סופית, הגמרא מסכמת, שאפילו טוב שבנחשים רצוץ את מוחו. אל תרחם עליהם, אסור לרחם עליהם. הנה תראה המצרים שיראו את השם, נדבו את הסוסים שלהם לרדוף אחרי הבנים שלו. זאת אומרת, מה אתה רואה? אפילו שיש לך כבר גוי שיש לו יראת שמיים, היום רואים את זה לנגד עינינו, תראו את הערבים האלה. מוכנים להתפוצץ, להתאבד כביכול למען השם. ספרים להם כל מיני צ'יזבטים, בתולות, סיפורי סבתא ואליבאבא, בשנייה מהפנטים להם את המוח הקטן שלהם, והם מוכנים למות בשביל כביכול האמת של אללה, שלא הייתה ולא נבראה, כן? אבל אתם רואים מה הולך פה. בן אדם כבר שכביכול
רוצה להיות עבד השם, גוי, מה עושה? אפילו באחד כזה אי אפשר לפתוח. מטבע העולם היה צריך להיות שגוי ירא שמיים, צריך להיות מעריץ גדול של עם ישראל. אוהב גדול של יהודים. גוי ירא שמיים היה צריך להיות זוגד ליהודים. מה, הקדוש ברוך הוא כתב בתורה שלו שאתם הבנים שלו ואני אשנא אתכם? ואני אלחם בכם? ואני אפוצץ אתכם? אני אראה לכם טילים? איך ייתכן כזה דבר? אני מעריץ גדול שלכם אני. אני, איך אומרים? תנו לי לשתות את המים של הרגליים ששטפתם עכשיו. יש, היו כאלה גויים בהיסטוריה, שלא תחשבו. אני, יש לי מעל 100 אימיילים מגויים כאלה. אתם העם הנבחר, הלוואי שהיה לי את הזכות להצטרף אליכם. אבל עד אז אני אכבד אתכם, ואתם בשבילי כל אחד מכם. דברים, יש גויים כאלה בעולם, אבל כמה? כל הפנאטים בדתות האחרות, שונאי ישראל. מה אתה רואה? הגמרא אמרה, אין בהם אמונה, אין בהם אמונה. לא יעזור. מסיעות, בסופו של דבר, הדתי ביותר, הוא הסכנה הכי גדולה שלך. נכון, זה היה צריך להיות שאם כבר הוא דתי ומאמין בהשם, היה צריך להיות התומך הכי גדול. יש כאלה נוצרים פה באמריקה, תומכי ישראל נלווים. הם אלה שמפרנסים את נתניהו, דרך אגב. עושים לו הרבה טובות. למה הם כל כך אוהבי ישראל? איזה אוהבים ואיזה בטיח. הם בכלל לא אוהבי ישראל כמו שמציירים לכם את זה בתקשורת. רק מה, מסלפים לעם ומספרים להם שהם 50 מיליון אבנגליסטים תומכי ישראל. מה פתאום? הם תומכים בקרס שלהם. הם מאמינים שעד שיושקה, עד שהיהודים לא יחזרו לארץ הקודש, כמו שכתוב בנביאים, יושקה לא יחזור. ממילא הם רואים אג'נדה שהם חייבים לעזור ליהודים להקים מדינה בישראל, ושכל היהודים יעלו לארץ, כי אז המשיח שקר שלהם יבוא. אז בשביל מי הם עושים את זה? בשביל היהודים או בשביל עצמם? ואחרי זה מה הם אומרים לך? זה לא מספרים לך בארץ בעיתון. שאם אתה לא מאמין בו באותו האיש, תמות, לא תנצל. לא תיגאל ואין לך גן עדן. אז איזה מין אוהבי ישראל אלה? הבנתם מה קורה פה? רק מה ההבדל? שלפחות בגלל שיש להם שטות בראש, לפחות הם לא מפוצצים אותנו. אלה המוסלמים, מהשטויות שלהם יצא רק רע. אלה לפחות מהשטויות שלהם לא יוצא שום דבר, לא מתקיפים, לא הורגים, שימשיכו לעזור, שיבואו יהודים לארץ. יוצא לנו מזה משהו. אבל מה יוצא לנו מהאבדלות? חוץ מכאב לב. אנחנו נסיים, בעזרת השם, דבר אחרון להיום, ממש עוד שתי דקות ונסיים. הקדוש ברוך הוא אומר, אם שמוע תשמע לכל השם אלוקיך והישר בעיניו תעשה. פסוק בתורה, אנחנו בפרשת בשלח. מה זה והישר בעיניו תעשה? מה זה לעשות את הישר בעיני השם? לשמוע בקולו. התשובה, זה כבר כתוב בתורה, לשמוע בקולו, אם בחוקותיי תלכו, ושמרתם את מצוותיי. זה, כל פעם שזה מופיע בווריאציה שונה, סימן שיש כאן איזה משהו ייחודי. התשובה היא, מסע ומתן. מדובר כאן על מסע ומתן ביושר. יהודי חייב להיות ישר. יושר זה לא רק בכסף, יושר זה בדיבור, בהתנהגות, בלשמור סודות של אנשים, בלא לסכסך בין אנשים, להיות הגון, לא ללכלך את הרחובות, לשלם בזמן את החובות שלך. יושר זה גם שאתה בעל עסק, לא לרמות את הלקוחות, לא להגיד להם שזה טרי, אם זה לא טרי, לא להכניס להם יעלום משופץ עם כל מיני הזרקות בזמן שזה לא מה שהוא מבקש. אתה חייב להיות ישר. אז תגיד, כבוד הרב, בעולם שאנחנו חיים בו, תהיה ישר, תמות מרעב. אין לך כופר יותר גדול מיהודי שמעז להגיד את המשפט הזה. ואני אומר לכם, לפחות חצי מהדתיים, אנשי עסקים, מדברים ככה יום יום. אני רואה מ-20 שנה של עבודה איתם. אני רואה מה הולך.
כבוד הרב, נו, תהיה רציני, מה, אתה באמת מצפה שנהיה שרים 100% בביזנס? קליינט אחד לא נמכור. עורך דין שמגן על אנסים ורוצחים, הוא יכול להיות ישר? הרי תאר לך עכשיו, הרוצח התוודה בפיו שהוא הרג עוד הרבה אחרים גם. באמת מהתורה הוא חייב לבוא ולהודיע לבית דין שיוציא אותו להורג. אבל מה עכשיו פתאום? הוא צריך לעמוד ולשקר ולמד את הרוצח מה להגיד כדי שלא יתפסו אותו. איך הוא יהיה ישר? הפעם הראשונה שהוא יעלה על הבמה ויגיד, כבוד השופט, מרשי התוודה בפניי לפני שעה, שהוא באמת לא רק רצח את אותו אחד, הוא רצח עוד 70. יתלו את ההוא, וגם את העורך דין יתלו בעצמו, יגידו, מה זה, איזה מין הורא, מי יבוא אליו יותר? אז הוא לא יכול להיות ישר. אז איך הוא יכול להיות עורך דין ישר? לא יכול להיות, אז הוא חייב להיות רמאי. אז איך הוא ילך לפי התורה? לא אין לו מה לאכול. תשובה, אסור להיות עורך דין של פושעים לפי התורה. מי נתן לך רשות להיות עורך דין שלו? מותר להגן על רוצחים, על אנסים? צריכים לעשות כל שביכולתך להוציא אותם להורג. מה אתה מגן עליו? אתה יודע שהוא רוצח ואתה מגן עליו? מילא הוא חשוד ולא יודעים, אז מצווה להגן עליו. למצוא לו איזה זכות, כן? יש דינים. אחרי שהתברר שהוא, באו 50 עדים שראו אותו רוצח. מה אתה רץ להגן עליו? מילא לוודא שיהיה לו את הזכויות שלו עד שיוציאו אותו להורג, בסדר. זה נקרא פקיד של בית הדין. פקיד יכול לעשות את זה. לבוא ולהגן על בן אדם שאתה יודע בוודאות שהוא רצח, יש 50 עדים עליו שהוא רצח? הבנתם את הנקודה? אז הקדוש ברוך הוא אומר, תהיה ישר, רוח הבריות נוחה ממנו, גורם נחת רוח לבני אדם, ומחשיבים לו כאילו קיים את כל התורה כולה. שאלה שנייה ביום הדין, שאלה ראשונה אם קבעת עיתים לתורה, שאלה שנייה אם נסעת ונתת באמונה, שאלה שלישית, האם ציפית לישועה? זאת אומרת, אם אתה לומד כל יום תורה, יפה מאוד. אתה מצפה כל יום שיבוא משיח בתפילה, כן, ותחזנה עינינו בשובך לציון וכו', ואתה מכוון על משיח, אז כבר שתיים קיימת. אתה בא לשיעורי תורה, אתה שומע דיסקים באוטו, אז אתה קשור לתורה. אז יופי, יש לך תורה. מעלה, למשיח אתה מצפה, יפה מאוד. יושר, זה לא קל. 70 שנה להיות ישר. עכשיו, מה קורה? אנשים לא מבינים, הם חושבים שהקדוש ברוך הוא צריך שתהיה רמאי כדי לפרנס אותך. מה פתאום? איי, אבל כבוד הרב, שהייתי נוחל, הייתי מרוויח מיליון דולר בשנה. שעכשיו חזרתי בתשובה, נהייתי ישר, ירד לי ל-100,000. מציאות! הייתי מרמת כל הלקוחות. אבל טיפש מטופש. אם היית ממשיך בדרך הזאת, אז כבר היה לך 1,000,007, ואז פתאום יום אחד היה בא אחד, אומר לך, יש השקעה מצוינת. אחד קוראים לו ברני. הוא נותן 12% מתחת לשולחן, בלי מיסים, לשנה על הכסף. ברני? מי זה ברני? ברני מיידוף. תביא את ה-3,000,000 שעשית ב-20 שנה, תשקיע אצלו, תקבל 12% על הכסף, במקום 0.25% מזופת בבנק. מהר הוא רץ, משקיע את הכל, והכל נמחק, וגם עולם הבא אין לו לגנב הזה. ועכשיו כל מה שהוא גנב צריך לשלם כפול. איך אומרים, אכל אותה מכל הכיוונים. מה אתה חושב? אתה תגנוב, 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 תתעשר, תקנה לך בתים, והכל יעבור ככה, מה, השם עיוור? איפה השכל שלך? אז תראו מה כתוב כאן. והישר בעיניו תעשה, לפני משורת הדין. אל תפחד, מה אתה פוחד כל הזמן על כספים? מה אתה כל הזמן רמה? מה אתה כל הזמן נלחם על כל דולר? תפסיק, תפתח בי. מה אתה כל הזמן חוסך? כל הזמן דואג מה יהיה? איך הגמרא אומרת? אמר, אני חושב, רבי אלעזר המודעי, מי שיש לו פת לאכול היום ודואג מה אוכל מחר, הרי זה מקטני אמונה. הוא בכלל לא יכול לקרוא לעצמו דתי אחד כזה. אין לך אמונה בהשם ואתה קורא לעצמך דתי? מה זה, איזה מין דתי אתה? מוחמד הרוצח יש לו יותר אמונה ממך בהשם? הוא מאמין שאם הוא יתפוצץ הוא ילך לגן עדן והוא מוכן להתפוצץ? הוא עדיף עליך הרוצח המתואב הזה? שאתה דואג אם יהיה לך מה לאכול מחר? תתבייש לך, מה זה? איזה מין דבר זה? כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר, והיא אומר משה אל אהרון, תשמעו טוב, קח צנצנת אחת
של מן הכוונה, ותן שם מלוא עומר מן, תמלא את הצנצנת מן, למשמרת לדורותיכם. אני שואל, למה משה אמר רק צנצנת אחת? חבל, היה אומר לכל עם ישראל, כל אחד יעשה לעצמו צנצנת מן, ומחויב מעכשיו ועד סוף הדורות להעביר את זה לבניו, ולהגיד להם, אני נותן לך, ואתה חייב לתת לבן שלך, ולבן שלך, ולבן שלך, וכל טוב. שומעים? לא יודע למה רק צנצנת אחת, אם משה היה כאן, זה אחת השאלות שהייתי שואל אותו, אבל זה מה שכתוב בתורה, נגד זה אין מה להגיד כלום. מה קרה לצנצנת הזאת? איפה היא היום? שנו חכמים בגמרא, בשעה שאמר ירמיהו הנביא לישראל, מפני מה אין אתם עוסקים בתורה, אמרו לו, במה נתפרנס? כמו שמדברים היום, הקטני אמונה, איך יהיה לנו אוכל? איך נשלם את הבילים? איך נשלם? אז אמרו לו, זה כבר לפני 2500 שנה, כבוד הנביא, אם נלמד תורה, ממה נתפרנס? אמר להם, ואבותיכם שהיו עוסקים בתורה, במה התפרנסו? הוציא להם את הצנצנת מן. זאת אומרת, הפעם האחרונה בהיסטוריה שהצנצנת המן הזאת, שמשה ואהרון שמו, שמרו אותה למשמרת, שיש רקורד שהיא הייתה קיימת, זה בתקופת הנביא ירמיה. מאז לא יודעים מה עלה בגורלה. 800 שנה. ממשה זה נשמע לפחות 800 שנה, כי הנביא ירמיה הוציא את זה, זה כתוב בספר ירמיה. אבל מאז ועד היום, מה עלה בגורל הצנצנת? שהמשיח יבוא, נדע. שומעים? אנחנו רואים מכאן כמה חשוב שבן אדם יהיה לו ביטחון ואמונה בהשם. כל הצרות בחיים באות מחוסר אמונה. דאגות, לחצים, התקפי לב, השמנה, עצירות, לחצים נפשיים, עצבים, מתח, רעידות, התקפות חרדה, עבודה כמו חמור, מלחמות, גנבות, לשון הרע, בתי משפט, רציחות, הכל יוצא מחוסר אמונה בהשם. וחבל, כי אפשר לתקן את זה ומהר גם. שבוע, שבועיים של לימוד של אמונה, אתה נהיה בריאה חדשה. כל ההתקפים יורד, וכל החרדות, וכל הרדיפות, וכל המלחמות, ולשון הרע, והכל הולך. אני אסיים איתכם בקוריוז יפה. היה פעם המערם שיף. זה לא רב גדול, זה רב ענק שבענקים של הענקים. מוח שאי אפשר בכלל לדמיין במילים איזה חריפות הייתה לו. אי אפשר. הוא אחד הבודדים ששמו אותם בגמרות. הוא היה, זה לא אנשים רגילים, נו, בקיצור, זה אנשים שגם חיו חיים קצרים, ובחיים קצרים הספיקו מה שאנחנו לא נספיק ב-700 שנה. אי אפשר להבין איך הם עשו את זה, אבל הוא חי בשנת 1605 עד 1641, זהו. 36 שנים, סך הכל. לפני 400 שנה בערך. אחד הגאונים הגדולים שקמו לעם ישראל בשנים האחרונות, נולד בפרנקפורט, באשכנז, גרמניה, והיה ממשפחת בנקאים מצליחים, בא ממשפחה של חשובה, עשירה. כבר מגיל ילדות התבלט כבעל מוח חריף מעין כמוהו. בטרם מלאו לו י"ח שנים, כבר הוזמן לשבת על כיסא הרבנות. בגיל 17 וחצי היה כבר רב של קהילה. מה שהיום ילד משחק פאקמן, הוא כבר היה רב של קהילה, כן? ילד בן 17 וחצי, מה יודע מה החיים שלו? שתי משניות יודע, כבר מרגיש את עצמו, עוד מעט ילבש פרק של הרבנים. שני משניות הוא למד, ברוך השם. או איזה פרק גמרא גמר. גיל 17 וחצי, רב של קהילה. אחר כך, הוא כבר רעטפו אחריו אלפי אנשים לשמוע אותו. הוא היה כותב תמצית של השיעורים שלו שירצה באוזני תלמידיו. והנכד שלו אומר שהוא כתב על כל הש"ס, כל המסכתות. אבל מה?
הכל עבד, נשארו רק חמש מסכתות בלבד, זה מה שמפורסם בתלמוד, זהו, כל השאר עבד. בשנת 1641 קראו לו להיות הרב של קהילה בפראג, שהייתה קהילה הכי חשובה באירופה, אלפי אנשים, ופתאום נפטר. גיל 36, גמר את התפקיד שלו בעולם. עכשיו תשמעו דבר יפה. באחד מהאגרות שלו על פרשת בשלח, הוא כתב משפט ששנים החוקרים עמלו כדי לפענח אותו. בואו נראה אם אתם מבינים מה עשות פה. כתוב, ויקח 600 רכב בחור. הוא כתב, ויקח 600 רכב בסוגריים, הוא כתב, נותר בחור. הוא כתב לעצמו בצד. מה עשות פה? מה הוא רצה להגיד פה? כתב, ויקח 600 רכב נותר בסוגריים בחור. זה הפסוק בתורה. שכתוב פרעה לקח 600 רכב, נכון? לרדוף אחרי עם ישראל. לאחר ניסיונות מייגעים, פוענחה חידה מבריקה זו, ויקח 6. כשאתה לוקח, הכוונה מפחית, מוריד 6, מאות רכב. שומעים? רכב מאותיות, הכוונה מאותיות רכב. כמה זה רכב בגימטריה? 222. כשאתה מוריד מ-222, 6, כמה יוצא? 216, בחור. שומעים מה הוא כתב? תשמעו טוב. ויקח 6, 6, פסיק, מאות, מהאות, מהאותיות הכוונה, מאותיות רכב, רכב זה 222. לקחתי מזה 6, כמה זה נהיה? 216. מה זה 216? בחור. מה אתה מקבל? בחור, בגימטריה 216. שומעים? אומר, ויקח מאות, מהמילה רכב, אתה מוריד 6, נותר, הוא כתב בסוגריים, נותר בחור. זאת אומרת, בפסוק הזה הוא ראה שאפשר לשבור את זה, ויקח, הרי מה כתוב? ויקח 600. ויקח 6, מאות רכב, מהמילה רכב, מקבלים בחור. שומעים, היה לו כל מיני קוריוזים קטנים שהיה כותב לעצמו מרוב שהיה רואה דברים שאנשים רגילים לא רואים. זה על הפרשה הזאת, פרשת בשלח. והדבר האחרון להיום, והנה נסיים עם זה, שני שותפים בחנות בשר, ראובן ושימון. קבעו שראובן מביא את כל הכספים ושימון הוא הבעל מקצוע, הקצב שיודע לחתוך איזה בשרים, צריך לזה ידע. והנה, ראובן לא עומד בהתחייבויות שלו כלפי העסק. ממילא פרצה ביניהם מריבה, נפרדו. שמעון הזה כל כך כעס על המשקיע ראובן שלא מילא את תפקידו, נדר נדר שלעולם לא יראה את פניו, ושלא יעמוד 400 מסביבו, ברדיו של מטר מסביבו. פתאום הודיעו לו לשמעון יום אחד, שראובן נפטר באופן פתאומי, והיום הלוויה. עכשיו הוא רוצה ללכת לבקש ממנו מחילה על כל המריבות שהיה להם, על לשון הרע, לפני שקוברים אותו, זה הזמן לבקש מהנפטר מחילה. אבל הוא נדר נדר שהוא לא יראה את פניו ולא יעמוד לידו. הוא בא אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, אני עכשיו רוצה לעשות את זה, אבל נדרתי נדר. אמר לו הרב, אל תדאג. מה יש לך? אומר לו, אל תדאג, אתה יכול ללכת ללוויה. אומר לו, אבל כבוד הרב, נדרתי נדר, מה, זה לא צחוק. אמר לו, אל תדאג, אתה יכול ללכת, יש לי ראיה מהפרשה שאתה יכול ללכת. מאיזה פרשה? פרשת בשלח. מה הוא אומר לו? אומר לו, תשמע טוב. אומר לו, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לבני ישראל שאתם יוצאים ממצרים, לא תוסיפו לראות את פניהם לעולם. נכון? ככה כתוב. ויאמר משה אל העם, אל תיראו, אין לכם מה לפחד. התייצבו וראו את ישועת השם, אשר יעשה לכם היום, כי כאשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. זהו. אבל כתוב מיד בהמשך, אחרי שהשם הבטיח שלא יראו יותר את המצרים האלה, כתוב, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. הגופות שלהם נפלטו מים סוף, ובני ישראל ראו את החיילים שלהם מתים.
הרי אמרת שלא נוסיף לראותם לעולם. איך חזרנו וראינו אותם? אומר לו הרב, מי זה היה? הרב, הרב מקור ברוך, הרב ברוך אפסטין, הוא סיפר את המעשה הזה שהיה אצל גיסו רב נפתלי צבי יהודה ברלין, הנציב מוולוז'ין קוראים לו. והוא אמר לו, הנציב לאיש הביא לו ראיה, אומר לו, תשמע טוב, אומר לו, בן אדם חי ובן אדם מת, זה לא אותו בן אדם. אם נדרת לא לראות את פניו בזמן שהוא חי, ביום שהוא מת אתה יכול לראות את פניו. למה? כי יצא הנשמה, זה לא אותו בן אדם, אתה רק רואה חתיכת בשר. שאתה אומר, אני נודר לא לראות את פניך, הכוונה אתך, מי זה אתה? אתה זה הנשמה. מה זה הגוף? זה סתם כיסוי, זה כמו חליפה הגוף. אבל שיצא הנשמה, זה סתם חתיכת בשר. אין בעיה, אתה יכול לראות אותו, אתה יכול ללכת, בקש ממנו מכילה, וככה נגמר. פעם אחת הנודע ביהודה, הרב הראשי, הרב יהודה לנדה הלוי, אני חושב, הוא היה בערב הראשי באירופה, היה לוויה של איזה רשע אחד, כופר. אז הוא בא עם סכין גילוח, והכופר הזה היה בבית חולים איזה שבוע לפני שהוא מת, אז גדל לו זקן. הביא הרב ככה קצף של גילוח, וגילח את הפנים של המת. הביא ככה תר, גילח לו את הפנים. באים הבנים של המת, אומרים לו, מה זה כבוד הרב, מה אתה עושה לנו בושות? מה באת לגלח את הפנים של אבא שלי לפני שהוא מת? אומר לו הרב, מה אתם כואב לכם? אני לא מבין. 30 שנה התחננתי לאבא שלכם שיפסיק להתגלח בסכין גילוח. שכל פעם זה חמישה איסורים מן התורה, צפצף עליי. עכשיו שאני באתי וגילחתי אותו פעם ראשונה שמותר לו שהוא מת. מת אפשר לגלח. אין לו בזה עבירה. פעם ראשונה בחיים הוא התגלח ביתר. ואתם כואב לכם? איפה הייתם 30 שנה שהוא התגלח כל יום חמישה איסורים מהתורה? פעם אחת לא כאב לכם. פעם ראשונה שהוא התגלח ביתר אתם כועסים? למה הרב עשה את זה? כדי לעורר את שאר העם שמתגלחים בתער. כי לפעמים הדבר היחיד שמאיר אנשים... מהו? לזעזע אותם, לעשות פעולה קיצונית שאנשים לא ישכחו את הפעולה הזאת. כתוב, משה רבנו יושב על הסלע בזמן שישראל נלחמים בעמלק. כשידי משה למעלה, עם ישראל מנצח. כשידיו למטה, מפסידים. אז משה לא יכול להחזיק את ידיו. אז אהרון מחזיק לו יד אחת וחור מחזיק לו יד שנייה. למה משה יורד על סלע הגמרא, יושב על סלע הגמרא שואלת, לא, אין חסר קריות? אלא הגמרא אומרת, עם ישראל סובל במלחמה ומשה יושב על קרית? משה רוצה להשתתף בכאב שלהם. למה כתוב בתורה שאהרון וחור מחזיקים לו את הידיים? חסר ישראלים אחרים שיעמדו איזה חמישה, שישה ויחזיקו את הידיים? דווקא צריכים את אהרון וחור, שני המנהיגים השניים אחרי משה שיחזיקו לו את הידיים, זה בושה. להביאו איזה שלושה ארבעה תלמידים צעירים שיחזיקו את הידיים. כל 10 דקות מישהו אחר יחזיק לו את היד, מה? אלא מה התורה מלמדת פה? מנהיג צריך שיהיה לו יד ימין מקרבת, יד שמאל מכה. מנהיג לא יכול להיות רכרוכי, כל היום מחלק לרשעים מחמאות ומתחנף אליהם. אתם צדיקים, העיקר תרשמו את הצ'ק, זה לא עובד ככה. אלא מנהיג מצד אחד צריך לתת להם מחמאות על מה שהם עושים טוב ועל מה שהם משתדלים, מצד שני חייב להוריד עליהם מוסר קשה ולהגיד להם את האמת בפנים. שומעים? למה? למה? שומעים? תשמעו טוב טוב מה אני אומר לכם. התורה אומרת לך, מנהיג אמיתי צריך לקיים את דברי התורה לאהבה ולהירא את השם. אהרון ידוע עליו שהיה מידת הרחמים, לא מידת הדין. מקרב את הבריות, רועב שלום, רודף שלום, מקרב את הבריות לתורה, רץ אחרי אנשים, מתחנן אליהם. לא היה מידת הדין. חור, מידת הדין. באו, אמרו לו, תעשה לנו עגל. אמר, לכו לעזאזל. אני אעשה לכם עגל שתעבדו עבודה זרה. רצחו אותו. שילם בחייו על הקנאות שלו. לא פחד. אבל נתן להם את האמת בפנים. אהרון...
100% מידת הרחמים. יד אחת של משה נתמכת במידת הדין, יד אחת של משה נתמכת במידת הרחמים. מנהיג לא יכול להיות רק תקיף כל הזמן מוסר, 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 כל הזמן הפחדות, זה לא עובד. אותו דבר לא יכול כל הזמן מחמאות ומידת הרחמים עם הרשעים, אלא מה צריך? לאהבה ולהירה. גם זה וגם זה. ואם אתם לא משוכנעים, אני אקרא לכם פסוק מהרמב״ם שיכניס אתכם להלם, אבל היה שווה לכם רק בשביל זה לבוא. אומר הרמב״ם, תשמעו טוב, אני קורא לכם איזה מילה במילה. ולא אמצא עצה לומר אמת שהוכח, אלא על ידי שיתאים למעולה אחד, למעולה אחד, ולא יתאים לעשרת אלפים שחלים. אני עכשיו אגיד את האמת של התורה בדרשה, יש 10,000 איש בקהל. אחד מתחזק, שומע את האמת של התורה, מתחלחל, מקבל על עצמו מיד לשמור שבת, להפסיק עם העבירות, ו10,000 אחרים מתרעמים, כועסים. מה אתה אומר? מה אתה הורס לנו את הערב? למה אתה צריך להיות מפחיד? למה אתה אומר דברים שלא נעים לשמוע? שומעים? אחד כנגד 10,000, או אלת לאחד, 10,000 מתעצבנים ומתרחקים. שומעים מה אומר הרמב״ם? לא אני, הרמב״ם. הרי אני מעדיף לאומרו בשביל האחד, ולא אחוש לגינוי ההמון המרובים. אני אומר את האמת למען אותו אחד, איש אמת שיש פה בקהל של הלוזרים. 10,000 איש, רק אחד אכפת לו מהאמת, בשבילו אני מדבר. אבל 10,000 כועסים, יברחו עוד יותר מהדעת. שילכו, מה הבעיה שלי? זה לא בעיה שלי, אני עושה את דבר השם. שומעים? רמב״ם. גדול הפוסקים באלף שנה האחרונות, מגדולי היהודים שחיו בהיסטוריה. שומעים מה הוא כותב? אומר, ולא אחוש לגינוי ההמון המרובים, שיגנו אותי, שיגידו מפחיד, שיגידו קיצוני, שיגידו תקיף, שיגידו שקרן, מה אכפת לי מהם בכלל? הרי במילא עוד מעט הם ייעלמו כלא היו. אני את שלי חייב לעשות, השאר זה לא בידי. ואטפל בהצלת אותו האחד המעולה, היחיד, ממה שנלכד בו בעורו ומבוכתו, עד שיגיע לשלמות וירווחו. פירוש, אני אשקיע את כל המרץ שלי בלהציל את היהודי האחד הזה שמחפש אמת, מהמצב שהוא לקוד בו, מהמבוכה, המבוכה זה בלבול, מהבלבול שהוא נמצא בו, עד שיגיע אל השלמות וינצל. וירווחו, יהיה לו רווח מהאזיקים שאוחזים אותו בעולם השקר. שומעים? לפי שאנחנו מעדיפים שימשך אחרינו בעל שכל בידיעת האמת, ואפילו אחד, שומעים? אחד, שנה אתה עובד, אחד, והתרחקו ממנו, הכוונה מאיתנו, אלפי שחלים. שחלים זה מטומטמים, אנשים טיפשים, בגלל דעותיהם הנפסלות. סיכום, משפט אחרון להיום. אומר לך הרמב״ם, אם יש לי קהל של 10,001 בני אדם, אחד שומע את מה שכתוב בתורה, מחלל שבת מות יומת, ונחרטה הנפש האם ישראל, שומע את כל הדברים שקדוש ברוך הוא כתב על הרשעים, הוא מתחלחל, אומר, אני חייב להשתנות, אני חייתי בשקר עד היום, הדרשן הזה, כל הכבוד לו, אומר לי את האמת בפנים, ראוי להעריך את מאמציו ואת האמת שהוא אמר לי עכשיו בפנים. ודאי ובוודאי לא לגדף אותו ולא ללכלך עליו, זה פשיטה, כן? אבל ראוי להערכה, כל הכבוד שפתחת את עיניי. אבל יש 10,000 צועקים בוז, מפחיד, פנאט, תקיף, מי הביא אותו? מה אתם נותנים לו לדבר כאן? זה בדרך כלל הבורד. ההנהלות של הבתי כנסת, בדרך כלל הם בנויים מאנשים רשעים, שרובם הם לא אנשי ספר.
וחלקם אפילו רשעים גדולים, שנשואים לגויות שמזויפות עם ניירות כאילו שהן יהודיות, והם רשעים וגנבים גדולים בביזניס, והם נתנו כספים לבתי כנסת והשתיקו את כולם בשוחד יעבר עיני חכמים, והם קובעים לרבנים מי ידבר ומי לא, ומי יגיד מה מותר ומה אסור. וכשמישהו אומר שם משהו שלא מוצא חן בעיניהם, כי הם בעצמם עושים את העבירות האלה, הם מיד מטרפדים אותו, מטילים על הווטו. אומר לך הרמב״ם, מי הם בכלל? אני אגיד את האמת, כל עוד אני נושם ויכול לדבר, על האחד שיתחזק ויתקרב, ועשרת אלפים שיברחו מהיהדות. מה אכפת לי? איך אמר לי איזה בעל תשובה אמריקאי, יש איזה בעל תשובה מאטלנטה, אליאקום קוראים לו. יש לו היום אתר אינטרנט 1,030,000 איש יש לו שם, בדף פייסבוק. מעל מיליון איש. הבחור הזה זכיתי לקרב אותו, להחזיר אותו בתשובה, הוא היה אמריקאי אבוד כמו גוי. הוא גילה אותי, התחיל לחזור בתשובה. אמריקאי אשכנזי, רחוק מהתורה, איך אומרים, כמו מכאן לארח. ככה הוא היה רחוק. הוא לימד אותי משפט חכם, הבעל תשובה החדש הזה. הוא אמר לי, הייתי באיזו ישיבה, שאלתי אותם, למה אתם לא מביאים את הרב מזרחי לדבר פה? הרי כל האנשים פה, כולם מבלי יוצא מן הכלל, חזרו בתשובה מההרצאות שלו, והסיבה שהם פה זה מההרצאות שלו. אז לכאורה זה צריך להיות לכם טוב מאוד להביא אותו לדבר פה. במילא כאן כולם שומעים אותו באינטרנט בערב, אמרו לו הרבנים שם, אנחנו מאוד מעריכים את זה, באמת נכון מה שאתה אומר, אבל הקו של הישיבה שלנו הוא מאוד רך, עדין. אנחנו לא מדברים בסטייל שלו, לא אומרים את הדברים שהוא אומר פה, רק מדברים דברים של אהבה, דברים רכים. שאל אותם אותו אמריקאי, למה? הרי בתורה כתובים דברים קשים גם, לא רק דברים רכים. מה, אתם מחביאים חצי מהתורה? אמרו לו, אנחנו פוחדים להרחיק אותם. באנגלית זה נשמע ככה, we afraid to turn them off. אנחנו פוחדים, בעברית זה נשמע כמו לקבות אותם. משמע, הם דלוקים עכשיו, אנחנו פוחדים לקבות להם את האש. אמר להם אותו אמריקאי, אפשר לקבות מי שדלוק. מי שקבוי כבר 30 שנה, איך אפשר לקבות אותו יותר ממה שהוא קבוי כבר? שומעים מה הוא אמר להם? אמר להם, מילא הם היו דלוקים, ועכשיו אתה פוחד להפחיד אותם שהם יברחו. בסדר, אז היה לכם אולי נקודה פה. אבל אלה אנשים עבודים, מתים כבר. 30 שנה לא בירחו ברכה אחת בחיים שלהם. תפילין בבר מצווה שמו הפוך בשביל התמונה. את של ראש שמו על היד, את של יד שמו על הראש. בשביל התמונה הם גם תפילין לא יודעים להניח. כלום. מה אתה דואג מהם עכשיו? מה הכי גרוע שיכול להיות? ידפוק על השולחן, יזרוק את הכיסא ויצא מבית הכנסת או מהבית. אוף! איזה דברים הוא אומר הרב. ביגדיל. אז מה קרה? מה קרה? מה, הוא נהיה יותר רשע מאתמול? מה שהוא היה אתמול הוא נשאר היום. אבל מה עם כל השאר שיזדעזעו ויחזרו? אותם אתה מפסיד. זה הטעות הכי גדולה בדור היום. השטן עיוור את כל הדרשנים, הפיל את כולם בפח, כמעט כולם. פוחדים להגיד את האמת. אין, כבר לא אומרים את המילה עונש בדרשות היום. אין, לעולם לא תשמע דרשן כמעט היום אומר מחלל שבת מות יומת בדרשה. לומר, לא תשמע דרשן אומר את המילה רשע. לא תשמע דרשן אומר את המילה גיהנום כמעט. בודדים. בודדים נשארו בעולם. עוד 20 שנה לא יישאר אחד. אבל ברוך השם, יש עכשיו דור של דרשנים חדשים, שברוך השם, הם הרבה איתי בקשר, ואני מחזק אותם ושולח להם קצת חומר. מחזק אותם והם מדברים בקו שלי. שיטה של אהבה הוא עירה. מצד אחד הרבה הוכחות, הרבה מדע, הרבה דברים נפלאים ויפים, מצד שני סתירות וזעזועים, כדי לעורר את הבן אדם מהתרדמה האינסופית שלו. לפני שהוא כבר יתעורר, יהיה מאוחר מדי. איפה הוא יתעורר? בעולם הבא? חוכמה להתעורר לפני שהפסיד את הרכבת. יתעורר אחרי שהרכבת הלכה, מה אוי לנו? שומעים? יהי רצון בעזרת השם, יהי רצון שאנחנו כולנו וכל אלה שישמעו את הדרשה הזאת יזכו להתחזק, אמן. להתקרב, אמן.
להמשיך לקרב יהודים אחרים, זה תגובת שרשרת. כל מי שרוצה להזמין דיסקים שלי בארץ, גם בעברית, גם באנגלית, יש שם בארץ, ייצור קשר עם שחר שם היה צדיק, 054-842-0242. אפשר להזמין ממנו כל כמות של דיסקים, מחיר עלות, מחיר ממש, שקל ומשהו לדיסק, זה מחיר אפסי, מה שעולה לייצר, בדיוק במחיר הזה הוא מוכר. אין סנט אחד רווח כל השנה. להפך, הוצאות ועבודה ומכונות ותיקונים, כדי שעוד ועוד יהודים יתקרבו ויראו את האמת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.